מה קורה חברים? אנחנו כאן בעוד סרטון חדש. דיבי רויאל. אוקיי, ואנחנו כאן מספרים לכם על כנס שהולך להיות בפסח, אם אני לא טועה. על היזרעאל רויאל. אוקיי. אז בכנס הולך להיות כל מיני דברים. אנחנו קונים כרטיס VIP, אנחנו נהיה עם כל המפורסמים, היוטיוברים הטובים. אוקיי, אז נספר לכם מה הולך להיות בכנס, וניתן לכם קישור לקנות כרטיס, ונשים לכם קוד של הנחה. כן, קוד של הנחה. אני אבדוק אם אני יכול את זה, כי יש סיכוי שאני לא יכול את זה. אני חושב שאפשר. ולגבי הכרטיסים, אם אני לא אשים לכם את הקישור של הכרטיסים, אתם פשוט קודמים כנס קלאש רויאל פסח, קניית כרטיסים, ויופיע לכם או רגיל או VIP. אז בואו נתחיל. בכנס יהיה אליפות ישראל בקלאש רויאל עם פרסים מעל 10,000 שקל. זה אומר שכל המפורסמים, אלה שבטופ הארצי, יכולים לקבל פרסים מעל 10,000 שקל. הם יכולים לקנות כרטיס ב-90 שקל, ובכלל לזכות ב-100,000 שקל. ב-10,000 שקל. מה יש לי מ-100,000? טוב, קודם כל יהיה גם פתיחת תיבות. הנה זה. בואו נעשה פה חצים, אני אוהב לעשות חצים או עיגולים. בואו נעשה עיגול. תסתכלו איפה שיש את העיגול. כתוב פה פתיחת תיבות. אני מתלהב מזה. פתיחת תיבות הולכת להיות פתיחת תיבות פאקינג סופר מג'יקל. סתם. פתיחת תיבות. יהיה כניסה לטורניר הכי גדול במשחק, שזאת אומרת 2,000 קלפים, 10,000 ג'מס. זה, רק אני אומר שזה לכל השחקנים שבכנס. אמרו שיהיה טורניר אחד של 2,000, ואני לא יודע אם יהיה עוד טורניר. כתוב פה ועוד המון הפתעות, כתוב. אתה יודע. פגישה וצילומים עם היוטיוברים שכולנו אוהבים, כלומר, כמו מאפין. יש פה עיגול אדום, תסתכלו על איפה אנחנו מדברים. נניח אתם תצטלמו עם מאפין, אינדה קלאש, סם רויאל, היוטיוברים שאתם אוהבים. נראה לי זה רק לכרטיסי VIP אם אני לא טועה, אבל... לא, זה לכולן. יהיה גם דמויות ענק של קלאש רויאל. תסביר להם? מה זאת אומרת דמויות ענק? לא אנשים שבתוך הדמויות. אנשים כאילו לא אמיתיים, כאילו לא רובוטים, פשוט מועמדים. נגיד פרינס, אני חושב היה בכנס שעבר, היה פרינס. יש בעץ, יש מברזל. האלה כן, זה מה שאדיר מתכוון. למה זה לא צבע לי? הנה, זה הפתיחת תיבות שהתכוונו אליה. מה? תמחק את החיצון מיד. טוב. עכשיו אנחנו בדקים. הנה, זה הפתיחת תיבות. זה לא רק סופר מדיקל, זה כאילו התיבה הכי טובה, שמו אותה פה. דקים ואסטרטגיות עם השחקנים הטובים בארץ. מה זאת אומרת? נגיד מאפין ילמד אתכם איך לשחק, זה מטורף, כאילו, או עידן אינדה קלאש, או סטאבסטייל, או סם רויאל, מלא, יש מלא יוטיוברים, EM גיימינג, מלא, פשוט מלא. קלאש רויאלי, אנחנו, נכון. אם אתם רוצים ממנו טיפים, אתם יכולים לבקש ממני. כמובן, אני לא יכול לתת למאפין טיפ. אני יכול אבל לתת לשחקנים פחות טובים, נגיד ארנות 6, אני יכול להציע להם, אני משחק קרוב לחברים שלי, שהם ארנות 6-7, ואני עולה להם ל8 ואפילו ל9, אז אני יכול לתת להם אסטרטגיות והמון דברים. לא שאני חש שם משהו, אבל... נכון. אני חושב שבועיים לפני פסח, אנחנו נעשה פייסקרים שתראו אותנו, ונעשה, בפייסקרים נעשה אולי אתגר סוגרת המגילות רק אני ואדיר, או שנזמין עוד כמה חברים ונעשה פייסקרים תוך כדי. נעשה איזה אתגר או משהו, ותוך כדי, אפשר גם. ותוך כדי אנחנו יכולים, אתם תראו את הפרצוף שלנו. שתוכלו לזהות אותנו בכנס בעצם. שתוכלו, כן, לזהות אותנו בכנס.
ועכשיו אני אעשה לכם הכרטיס. הכרטיס, כן. לא, עכשיו זה מצייר. בוא נצייר עליו. טוב, אני מוחק פה את הכל. נעשה בסופו. לא. לא, אני מוותר את הצייר. נו! אוקיי, חברים. נייר למחשב. מה זה? סוף סוף. בקיצור, זה הכנס. זה הולך להיות הכנס. מצטער שיש פה את כל הדברים האלו, אבל זה הולך להיות הכנס. זה הולך להיות הכנס. אני אראה לכם רק שנייה את זה. כנס. תוריד כבר את הדברים האלה מהמסך. איך אני מוריד את זה? מוחק. מכיר את המושג מחיקה? כן. יופי. טוב. יש לכם, אם לאמא שלכם, לאמא שלכם או לאבא שלכם יש לייפסטייל, תגידו להם ישר שירוצו. הולדות שלכם. או לסבתא שלכם, תקנבו לה מהארנק. סתם. אנחנו מתחילים לנסות לשלב קצת צחוקים, אני ואדיר. חשוב בעובדה שהבדיחות הכי טובות שלי זה בדיחות קרש. כן. הבדיחות שלו מצחיקות מצחיתו. אוקיי, בואו נחזור לעניין. אם לסבתא לא שלכם... משחק כדורגל כי הוא מחמיץ. רוצו לגנוב לסבתא שלכם את הלייפסטייל, שתקנו כרטיס לקלאש, סתם. אם יש לכם לייפסטייל להורים שלכם, או באמת לסבתא שלכם או לדודים, אתם יכולים להגיד להם שיקנו לכם ב100 שקלים. האתר הזה ממש בטוח, כניסה למתחם VIP, אתם נכנסים עם היוטיוברים, פגישה וצילומים עם היוטיוברים, ואתם מקבלים פוסטר חתום של כל היוטיוברים ומתנה. קודם כל, הכנס יתקיים בפסח, ב-12/4/2017. אם אתם רוצים לגבי כרטיסים, להתקשר, כוכבית 2207. אני נשמע כמו המודעות האלה, נכון? אוקיי חברים, אדיר אמר לי פה משהו, השתקתי שנייה את הסרטון, השתקתי את המיקרופון. נכון, אדיר מה שהוא אמר הוא צדק. זה בגני התערוכה בתל אביב, ויש בסרוטת מפה, אנחנו נגיד לכם הרוב איפה אנחנו נהיה, כי אנחנו נקנה כרטיסי VIP. נגיד לכם הרוב איפה אנחנו נהיה, אז ואנחנו נצלם לכם באיזשהו סרטון. באיזשהו ולוג, כן, כדי שכבר נעשה פייסקאם, אני מין חצובה כזאת, אני אקנה, יש לי פה מצלמה, מקל סלפי, יש לי פה, לא, אני רוצה לקנות חצובה. בקיצור, אני אקנה חצובה באיזה 100 שקל, כי יש לי פה גם מצלמה ממש טובה בבית, אז אני יכול לצלם איתה לכנס, להראות לכם איפה אנחנו, לעשות, אפשר, ראיתי באיזושהי אפליקציה, אפשר לעשות לייב דרך המצלמה, משהו, אני כבר אראה איך עושים את זה. אז תודה שהייתם חברים. ככה שזה ייגמר. אוקיי, אז 3, 2. יאללה ביי.